מוזיקה, זה גם בסדר. אז זה לא הסוף, אבל אני רוצה בינתיים להגיד תודה למייק האריס. אבל שנה אחרי שנה בשבוע מוזיקה, בהחלט היום הזה של הרציטלים ושל ההרכבים המשפחתיים, ההרכבים בכלל, זה באמת הספתח, ותודה רבה. עכשיו, אני כבר הוכחתי שאתה לא צריך לדעת איך לנגן בכלי כדי להופיע פה, וזה גם איזשהו פרסום לאחד מהאירועים הבאים ביום ו', יש ערב אקפלה, ואם יש עדיין אנשים שרוצים ולא נרשמו אצלי, אז יש עוד מקום אחד או שתיים, אולי אני יכול ככה לדחוף לעניין הזה. אז אנחנו גם רוצים להוכיח שאתה לא צריך לדעת לנגן בכלי נגינה, איך נגיד את זה, מסורתי, כדי להשתתף במוזיקה. השיר הזה נכתב כאיזשהו מין הפגנה נגד סנסור ושמיטה של מילים ברדיו. היום כמעט הכל מקובל להגיד ברדיו בשירים, שזה לא בדיוק מוצא כאן בעיניי, אז דווקא השיר הזה בעיניי בא הפוך על הפוך עכשיו. ואולי אתם תבינו, נכתב באנגלית על ידי אריק איידל, להקת מונטי פייתון, והמבין יבין. I bet you they won't play this song on the radio. I bet you they won't play this new song. It's not that it's or controversial, just that the words are awfully strong. You can't say on the radio or you can't even say I'd like to someday, unless you're a doctor with a really large. So I bet you they won't play this song on the radio. I bet you they don't, well, program it. I bet you their program directors will think it's a load of horse.